שלום לכל הצופות והצופים, משה דיאלקטיק ישראלי בא אליכם מדרום פלורידה. אם אתם חדשים בערוץ, אשמח מאוד אם תרשמו, שתפו, שימו לי לייק ותמכו בערוץ, וחג שני שמח. אני מקווה שאתם תהנו הלילה במימונה, אנחנו נחגוג את המימונה באזור מיאמי עם החברים המרוקאים שלי. אז היום יש לנו חדשות מתפרצות בשתי תחומים. התחום הראשון זה כמובן שמועות, שתכף אני אראה לכם של טסלה סקופ, שהוא מקור מהימן, על אפדייט, על סופטוור אפדייט ענק, ומאוד מעניין, ומאוד מרתק אפילו, שמגיע, עדכון תוכנה גדול, ואחר כך מסירות של רכבים ישראלי, של רכבים בישראל ברבעון הראשון. אז אני אקח אתכם לעמוד טוויטר של מיסטר טסלה סקופ, ואראה לכם את השמונה, לא פחות משמונה עדכונים שעכשיו יוצאים לעובדים, בינתיים לעובדים של טסלה, 2023.12. הראשון, כמו שאתם רואים, זה טקסט סייז, כלומר שאתה תוכל לעשות טקסט סטנדרטי או גדול יותר לכל ההודעות שאתה מקבל בכתב, הודעות ה-SMS בכתב, זה מצוין. Control search, אתה תוכל פשוט להגיע, use search function to quicker access of controls and settings. פשוט אתה תוכל לעשות, ללחוץ על זה, ממש כמו מנוע חיפוש, ולבקש משהו מיוחד, ואתה תגיע לזה ישר. Search to enter item, I'm sorry, search to enter a search term, okay? Make changes directly from the from the result or tap the link to jump to the panel of controls. אז במקום לעשות את הגלגול הזה, אתה פשוט יכול לתת את כמה אותיות הראשונות, ואתה יכול להגיע לאיזה מה שאתה רוצה במניו של הקנטרולרס. Point of interest, זה מעניין. Point of interest זה נקודת ציון. אוקיי, למשל אתה רוצה מסעדה או משהו, אז עכשיו אתה תוכל see a photo and reviews. עכשיו זה יראה לך גם תמונה וגם כל מיני חוות דעת והערות שאנשים השאירו על המקום הזה. סופר צ'ארג'ר, מה שאתה רוצה, פשוט מה שאתה רוצה, יהיה לך גם תמונה שתהיה קשורה לזה. זה מה, אני דיברתי על זה כל כך הרבה פעמים בדברים שאני לא אוהב על טסלה, וזה באמת באמת יעזור. כמו שאתם יודעים, אתה מקבל שיחת טלפון, אתה צריך לקבל את השיחה אם אתה רוצה על המסך עצמו. ופה אתה תוכל לעשות את זה, use your phone calls from the steering wheel, בכפתור השמאלי שעל ההגה, בכפתור הגלגול השמאלי על ההגה, תוכל לענות, לנתק, לעשות משהו. זה עניין בטיחותי, זה עצום, זה עצום. אוקיי, עכשיו בואו נראה לכם עוד ארבעה דברים. זה גם מגניב, גם בכפתור השמאלי אתה תוכל, אתה תוכל לעשות הרבה דברים עדיין בכפתור השמאלי, למשל להוסיף את הברייטנס, אם אתה רוצה שהמסך יהיה יותר בהיר, יותר, אם אתה רוצה להחשיך אותו קצת. אורייט, קאם כמו המצלמה, אופנינג דה גלאב בוקס, כן, לפתוח את תא הכפפות אם אתה רוצה. אורייט, אתה לא צריך לעשות את זה דרך המסך או דרך פקודה קולית, או אם אתה רוצה saving dash cam footage, אם אתה רוצה לשמור משהו שקרה לך במהלך הנסיעה, אתה רוצה לשמור את זה על הדיסק און קי שנמצא לך ברכב. זה פנטסטי. Gear chime, זה שטויות, זה chime now sounds when you shift your gear, שאתה מכניס לרוורס או לדרייב, זה ייתן לך איזשהו צליל מסוים, זה whatever. זה רק למודל S ומודל X, שהנוסע מאחור, שיש לו את המסך הקטן הזה, יוכל לסדר לעצמו יציאה נוחה מהרכב, adjust the passenger seat from the rear touch screen to make it easier enter or exit the rear seat. זה אני מאמין למודל X למעשה. Right, אז זה האפדייט שאמור להגיע. זה, אני נורא אהבתי את הכפתור השמאלי עם כל האופציות החדשות, בעיקר עם השיחות טלפון, זה מצוין. עכשיו בואו נעבור ברשותכם למסירות, ובוא נגיד לכם, מאוד מפתיע, אותי ממש הפתיע, שברבעון הראשון, למרות הריבית הגבוהה ולמרות המצב הביטחוני והפגנות וכל זה, בסך הכל המסירות הכללי בישראל עלה ב-17%, תאמינו לא, קצת פחות מ-106,000 מכוניות נמסרו בישראל, הרבה מהם היו בשינוע, שאומר שמשבר השבבים תם ונשלם.
כלומר, המכוניות מתחילות להגיע. אפשר להגיד שבאופן כללי, החברות הדרום קוריאן, שזה למעשה יונדאי וקיה, מובילות, והסינים קצת בירידה, אבל התפרצות עצומה של הרכבים החשמליים, וזה מה שאותרנו מעניין יותר מהכל, כמובן. אז כמו שאמרנו, 17% יותר, אבל איגוד יבואני הרכב מספר שעלו לנו רק בחודש האחרון, בחודש מרץ, שסיים את הרבעון, כמעט 30,000 מכוניות. אוקיי, עכשיו, מה שקשור למכוניות החשמליות, זה מאוד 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 מעניין. BYD למשל מובילה ב-5,852 מסירות, הפלאגין הייבריד גם עלו בצורה יוצאת מן הכלל, תכף אנחנו נראה לך מה זה, המכוניות נמכרות ביותר בישראל השנה הבאה בחשמליות, כמו שאמרנו, BYD אוטו 3, אוטו 3 בלבד 5,602, ג'ילי ג'יאומטרי 3,102, וטסלה, תכף אנחנו נדבר על טסלה, אבל מבחינת האחוזים, שימו לב, 15.6% ברבעון הראשון של חשמליות, מה שנקרא BEV, Battery Electric Vehicle, 16,500, זה פשוט, אני בחיים לא חושב שזה יגיע למצב כזה, ובהיברידיות, ההיברידיות, 13.9%, קצת פחות מ-14,000 מסירות, והפלאגין הייבריד, listen to this, הפלאגין הייבריד, 5.6, קצת פחות מ-6,000 מכוניות. טסלה, מודל 3, אני רוצה להגיד מתרסקת, אבל אני אמרתי את זה לפני שהמודל Y בכלל הגיע לארץ, אני אמרתי לכם שברגע שהמודל Y תגיע לארץ, היא תעקוף את המודל 3. מי שיושב בה יכול להבין למה. 749 מודל Y, לעומת 491 מודל 3, זאת אומרת, קצת יותר, קצת פחות מ-1,100 טסלות בסך הכל ברבעון השני, זה נתון מאוד נמוך. ברבעון שטסלה מסרה הכי הרבה מכוניות בהיסטוריה שלה בשאר העולם. אז איך הם משנים את זה, איך זה מגיע לאיזה שוק הם נותנים עדיפות, who knows, אולי יש פחות ביקוש, אי אפשר לדעת. אני לא רוצה לחש, כי אנחנו, טסלה לא תגיד כמה ביקושים יש בארץ. אני יודע מאופן אישי שהרבה הרבה מזמינים רכבי טסלה, ומעניין אותי לראות ברבעון השלישי, לא השני, כי הרבה הזמינו את הטסלה מודל Y סטנדרד רנג'. ברבעון השלישי יהיה מאוד מאוד מעניין אותי לדעת כמה רכבי טסלה מודל Y סטנדרד רנג' ה-Rural Drive יגיעו לארץ. עוד דבר שרציתי, עוד נתון, יונדאי קונה EV עם רק 538 מסירות. אורייט. תודה שצפיתם, אלה החדשות המתפרצות, ושיהיה לכם חג שמח, ומקווה שאתם תהנו במימון היום בלילה, נפגש מחר.